אדוני צבאות עמנו, משגב לנו אלוהי יעקב סלה. אדוני צבאות אשר יד אבותיך בך, אדוני הושיע. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך
اللي اشير الو خيم صبخا يوم علي نوي خام شي من تام لي خام دي برتا بام كشفتي خامي ويتي شخبيخا وقوميخا وقشرتا مني وطالتيخا ما يوني طوطفون بينيخا وقتفتا علمي زوزوت بيتيخا ومش عليخا ما يام شموع نشمعون ميسوطا يشيرون في متسبيتهم هيوم כל לבבכם, כל נפשכם, ונתתים את ארציכם, בין כתורים ולחוש ועשרתת יחליך, ומתין ראשיך ויסריך, ונתתי עשם ובסדיך לבנתיך, ואכלת וסברת. שיר אדוני נותן לכם, ושמתם את דברי, וקשרתם אותם להיות עליכם והיו לתותפות בעיניכם ולמדתם אותם ולכם לדבר בם שבטיך בביתך ומלכתך בדרך ושוכבך וחומיך וכתבתם על מזוזות בדרך ומשעריך למען ירבו עמכם בימי בדרכם על האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיכם לתת להם דברי השמיים על הארץ של לאמור דבר אל בני ישראל ונותנים עשו להם סיסרית עם כפי נותנים לדורותם ונתנו על סיסית הכנף בדין לחלת והיה לכם וראיתם אותו וזכרתם כל מצוות אדוני ועשיתם אותם ולא תדורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם למען תזכרו ועשיתם כל מצוות אדוני ואתם קדושים לאלוהיכם ומארץ מצרים להיות לכם אלוהים אני אדוני אלוהיכם אדוני אלוהיכם אמת ואמונה כזו לקיים עלינו כי הוא אדוני אלוהינו וזולתו ואנחנו ישראל אבו אבותינו מיד מלכים על גואלנו מלכנו מכף כל הארצים ואני לפרע לנו מצרינו המשלם דמנו כולם בנפשנו ושם אבותינו בחיים ונותן למודרנו ודרכנו אבות אויבינו ויעל את קרננו על כל שונאינו, אלא עושה לנו נחמה ופרעה, באותות עובדים מיד ועד בנחם. המכה באמרתו כל בכורי מצרים, ויוצאת המוסיים דוחה בעלות העולם, ואביר בניו בנזרי ימסו מתותם את שונאיהם. من ورخ الداد وناي يا إسرائيل أشكيبين وامنون الشلوم وامدين وملكين وحيم
טובים ולשנו מוכלוסה לנזוקת שלוביך, ותתחיל ללמדת ועצת ומפניך. ביום שיעינו מהרה למען שמיך מהגין בעדינו, ועשר מעלינו, מכת אויב דבר חרב חוני צרה רעה, ואכול שלו גפן. שבור ועשר הסרטן מלפנינו, מאחרינו, וצאת גנביך תסתירנו, שמור צאתנו, ובוינו לחיים טובים ושלום, ואתה ועד עולם, כי אם שמרנו מצלנו, אתה מכל דבר רע ופחד לילה מולכת אדוני. שאומר את עמו ישראל לעד אמן, התגדל והתקדש שמיה רבה, ועלמא דברי קראותי, וימליך מלכותי, ויצמח בורקני, יתערב בשיחי, וחי יכון, וביום יכון, וחי דכון ישראל ועגלה וזמן קריב ומואמי. ועל מה דיבר על גירעותך, וימליך מלכותך, ויצמח בוקנים יתערב בשיחך, וחי יכון ויום יכון, וחי יכון בית ישראל בהגנה ובזמן קריב ומרועמים. ויעל גם עם כל מלכתה שירתה שמעתה ולחמתה דמירן בעלמא במואמין. התקבל צלעותנה ובעותנה עם צלעותיהון ובעותיהון דכון ישראל כבודם עבור עד משמעה ועלה ולאמין. ישן אמר רבה מן שם היה חיים וסבח וישועה ונחמה ושזבה ופואה עולה וסליחה וכפרה וריח והצלה לכל עמו ישראל ונועמין עושה שלום במרומה וברחמה ועשה שלום עלינו לכל עמו ישראל ונועמין. שיר המעלות סיינה אלי הרים ואין יבוא עזרי זימים אדוני השמיים בארץ על ידי רמות דגליך אלינו שומריך אין אלוהינו ולא ישן שומר ישראל. אדוני שומריך אדוני צילך על יד ימיניך יום המשמש דייקיך וריח בלילה. אדוני שמורך מכל השמות נפשך אדוני שמור צדך ואוהיך מעל